כי אשכנזי, עם אוכל קר, מוזיקה בלי קצב, דחף לאותת גם כשהכביש ריק. אף פעם לא עשיתי בילדות שלי מפרום או רוסיה. כילד לא הבנתי שאני מזרחי ומה המשמעות של זה. זה לא היה כיתה ח' שילדים בעלי צבע עור זה, פנו אליי בשאלות על חורים בליריקס של אייל גולן, שהבנתי שעם הצבע עור שלי באה אחריות הדתית. אני ממש זוכר איך בפעם הראשונה שעומרי חזן שאל אותי אם אני יכול להשלים לו מניין, והוצאתי את הארנק ושאלתי כמה זה מניין, הוא הסתכל עליי כאילו אני לא שייך לקבוצה מסוימת שאני אמור להשתייך אליה. עכשיו בהתחלה זה לא הפריע לי, אבל עם הזמן התחלתי להתרחק מהחברים הלבנים שלא בכוונה, פשוט התחילו להופיע שינויים גופניים שיותר ויותר הבדילו בינינו עם השנים. שינויים שלא הצלחתי לגשר אליהם. בהתחלה גיליתי שאני לא מצליח לגדל קרס, אבל אמרתי לעצמי בסדר, בקטנה, אני בסך הכל לא הולך איתם לים, יש עוד מלא דברים שאפשר לעשות ביחד, אבל אחר כך גיליתי שאני גם לא מקריח, וזה התחיל להלחיץ אותי. אז ניסיתי לחפוף כל יום באגרסיביות, אבל זה רק הפך את השיער שלי למלא ברק, ונכנסתי לפאניקה. ניסיתי להתכמת בשמש, ביררתי עם אמא שלי אם יש לנו מחלות תורשתיות שאני יכול לציין. יום אחד גם השיניים שלי היו רקובות. אפילו ניסיתי לרקוד בלי גרוב, כלום. יצא לי בנזונה. ומאז כל פעם שהייתי בסביבה של אנשים לבנים, אז היו מצפים ממני לייצג התנהגות שחורה. נגיד אם היה ערב מדכא כזה, אז היו מצפים ממני לעשות שמח. או אם הראש של הנרגילה היה נגמר, היו מסתכלים עליי במבט שואל. ואני לא יודע. אני לא יודע. התחלתי להרגיש תלוש, כי כאילו אני לא שייך לא לכאן ולא לכאן. כאילו אני איזה מיקס של תרבויות שבמקום להבין מאיפה באתי ולהיחס שם, אני איזה חלק מאוכלוסייה חדשה של אנשים שאין להם הגדרות שמבדילות אותם אחד מהשני. אז החלטתי שאני חייב ללמוד על התרבות שממנה באתי. נגיד לא מזמן היה אצל השכנים שלי על האש, והמזרחי אלפא חילק את הקניות של האוכל ושאל מי יכול להביא חילבה. אז אני התנדבתי. זו ההזדמנות שלי להוכיח שאני שחור גם מבפנים. אז הלכתי לשוק, לא ידעתי מה אני מחפש. עברתי בבשרים, בירקות, בכלי בית, לא מצאתי בשום מקום. אבל אז שמעתי קולות של וקלטתי ליד המבצעים של דשא סינתטי, התקהלות של תימנים. אז שאלתי אותם, והם הסבירו לי שאני בכלל לא בכיוון, ויש איזה תבלין למרק, והראו לי תמונה. אני שאלתי אותם, למה אתם מראים לי שלשול של תינוק שחולה בדיזנטריה? אבל הם אמרו לי שזה בעצם חילבה. וככה לאט לאט למדתי על הלהקה שממנה באתי. למדתי לדבר ביחיד, כמו אני אבוא עוד 4 חודש, או קניתי אחלה נעל. למדתי להגיד כיפוח כל פעם שאני נכשל, ושגופיה צבא זה בכלל לילדים. למדתי מה ההבדל בין קשה רגיל למהדרין. למהדרין? מהדרין? אבל הבעיה שלי היום זה שעד שאני מצליח לרגע לגרום לכל הלבנים לחשוב שאני אס לי, לעשות להם שמח, לשכנע אותם שאני באמת יודע למה אני מזיז מדי פעם את הגחל על הנייר כסף, עד שזה עובד לי, מגיע בן אדם יותר שחור ממני. ואז אני משפיל ראש ומעביר לו את האחריות, כי על שחורים אני לא יכול לעבוד. שחורים יודעים, שחורים מריחים שגדלתי כמו אדם לבן. אתמול החזקתי מעמד כמעט 20 דקות עם עוד שחור בחבר'ה שלא חשד בכלל. אבל אז הוא ביקש ממני לשים את הארק בפריזר ואמרתי לו, מה, וזה לא יקפה? איזה מבט הוא נתן לי? אני צריך ללמוד איך עושים את המבט הזה.